שמעת האנשים שנמצאים בחדר, ותוך הקפדה על זה שלא יהיו יותר אנשים מאשר אני ואתה, כי גם ככה זה צריך שם. הם הכניסו את העוזרים שלהם והצטלמו איתו וכו'. אין שום סיבה שהם יצטלמו איתו. לא פעם ראשונה. אין שום סיבה בעולם. שאני מבקש. לא פעם ראשונה. אתה מפריע לחולים. אם אתה מפריע לחולים. אתה הפכת מנהל בית החולים. אתה הפכת מנהל בית החולים. אתה מנהל של בית החולים. אל תעשה את זה. בעל הבית של בית החולים. זה לא יקרה. הוא רגיל להיות בעל בית. הוא לא ייכנס לשם. הוא רגיל להיות בעל בית. למה מי אתה שתגידי לא להיכנס לשם? אתה אורח כאן. אתה אורח כאן. אני לא נותן לך להיכנס. אתה לא תקבע כאן. אני לא נותן לך להיכנס. מי אתה? אני לא נותן לך. אתה תסתלק מפה. אתה לא תקבע. אתה אורח כאן. אתה אורח כאן. חולה נפש. אתה אורח כאן. אתה אורח כאן. אתה אורח. הוא יגיד לכם לא להכניס אותי? מה זה? הוא יכול להיתן הוראות לבית החולים? איך אתה מכניס אותו? הוא ייתן הוראות לבית החולים? הוא ייתן הוראות לבית חולים? מי אתה? מי אתה שהוא ייתן הוראות לבית חולים? אתה מחבל קטן, אתה לא תיכנס מידות אתה תסתום את הפה! אתה לא תגיד לי ידיים, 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 אתה לא תגיד לי